נציב יום, לעילוי נשמת משה בן אהרון ויונה, תהא נפשו צרורה בצרור החיים, אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק נ"ב. שערי דמעות. אל דמעתי אל תחרש. פעמים אדם מרבה בתפילה ולא נענה. מה יעשה? בספר ערבי נחל מביא מלך רשע, צבר לעצמו שונאים רבים, ביקשו להתנכל לו, וידעו שהדבר בלתי אפשרי, משום שהוא ספון בארמונו, מוקף בשומרי ראש. עלה במוחם רעיון, בנו הקטן הולך לבית הספר מדי יום, מוקף בשומרי ראש, אבל השמירה עליו פחותה. אפשר לנצל רגע חוסר ערנות מצד השומרים, לחטוף אותו ולכלוא אותו במקום סודי. המלך היה מודע לסכנה המרחפת על ילדו. לקח אבן שיש לה כוח לבקוע חומות אבן וברזל, ותפרו כיס פנימי בבגדו של הילד, ותמנו אותה שם. אמר המלך לבנו, אם יום אחד יחטפו אותך, ויכלאו אותך בחדר סגור, השתמש באבן זו להבקיע קיר החדר. כך היה. יום אחד חטפו את בנו, הכניסו למרתף תחוב, מלא בוץ ותית, התפלש בבוץ ומרר בבכי. נזכר באבן, הוציא מבגדו והחל להבקיע את קיר החדר. לאכזבתו לא פעלה מאומה. ניסה שוב ושוב לשווא. עובד עצות, מה יהיה? ואז עלה במוחו, האבן מלוכלכת מבוץ וטיט, אולי זה מונע לפעול? החל לנקות אותה, ניסה להסיר את הטיט, הטיט צורר, יבש מאוד, דבוק לאבן. בצר לו התחיל לבכות, והדמעות זלגו על האבן, לחלחו את הטיט. לאט לאט המסו הדמעות את הטיט, והאבן נוקטה לגמרי. נטל אותה והצמיד לקיר, והנה הקיר החל להתבקע. יצר פתח גדול, דילג מעבר לקיר ונמלט מכלאו. הנמשל, כשעם ישראל חוטא, יוצר מחיצת ברזל, המפסיקה בינו לבין אביו שבשמיים. כנגד זה יצר הקדוש ברוך הוא תפילה. יש בה כוח לבקוע מחיצות ברזל המפרידות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זוהי האבן שמבקיעה כל חומה ומחיצה. פעמים אין התפילה מועילה, כי היא מלוכלכת בטיט ובבוץ. הדרך להשיב לה את הכוח על ידי דמעות. כל דמעה ממיסה את הלכלוך והזוהמה שהצטברו. כל תפילה הופכת להיות זכה ונקייה יותר, עד שהיא בוקעת המחיצות בחומות ומגיעה לכיסא הכבוד. אז כוח התפילה עם דמעות, להמיס כל עכבה ולבקוע ולחדור ולהגיע עד כיסא הכבוד.
פעם אחת ביקש אב מבנו, תרים אבן זו לקומה חמישית. האבן הייתה כבדה מאוד. הבן ניסה, לא יכול אפילו להזיזה. מה עשה? קרא לחבריו. מה עושים? איך נרים את האבן לקומה החמישית? אמרו לו, תשאל את אביך. אתה הבן שלו, תשאל אותו. שאל אותו, אמר לו, העצה היא לרסק את האבן לפיסות קטנות, ואז תוכל להרים בקלות ולהביא את האבן לקומה חמישית. פעמים אדם תוהה, יש לי כזה לב של אבן, איך אני ארים אותו לקדוש ברוך הוא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשבור את הלב לרסיסים, ואז תוכל להרים. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. כשבוכים מעומק הלב, מזילים דמעות, שוברים את הלב. וכך זוכים, אלוהים לא תבזה, מקבל את התפילה. אז על אחת כמה וכמה, שזה הולך עם שערי דמעות. כמו שכותב המהר"ל מפראג, זכר צדיק וקדוש לברכה, במדינה אחת עלה נהר על גדותיו, ואיים להציף את המדינה על כל יושביה. כמו בחודיידה עכשיו, מה שעשו החות'ים. שם ירדו גשמים ושטפו אותם. וגם כל המוקשים ששמו שם החות'ים, התחילו להתפוצץ ולהרוג אותם. בקיצור, חגיגה תימנית. בקצב הדעשה. לפעמים בן אדם טועה, יש לי כזה לב של אבן, איך אני מרים אותו לקדוש ברוך הוא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשבור את הלב לרסיסים, ואז תוכל להרים. אומר המהר"ל מפראג, במדינה אחת עלה הנהר על גדותיו, איים להציף את המדינה על כל יושביה. ציווה המלך לבנות בדחיפות סכר, שיעצור את השיטפון. אחר ימים מודיעים לו, המחיצה הייתה חזקה אבל לא הועילה, ונכנסו המים. ציווה לברר מה פשר הדבר, אמרו לו, זה מים מלוחים. מים מלוחים הם מפרקים הכל ופורצים את החומות. מיום שחרב בית המקדש נפסקה חומת ברזל בין ישראל לאבינו שבשמיים. דהיינו, יש הפסק. סתם תפילתי. אבל למרות שיש מחיצה, מים מלוחים פורצים את כל החומות. שערי דמעות לא ננעלו. הדמעות המלוחות פורצות את כל החומות. אחד מתלמידי החתם סופר ביקש להתמנות לרב בעיר אחת, והיה לו מתחרה. נסע החתם סופר לעיר הזאת כדי לעזור לתלמידו. לא עזר. המתחרה עלה על כס הרבנות. אמר החתם סופר, נגד הכל יכולתי, אבל נגד הדמעות עם מזמורי תהילים של השני לא יכולתי. ככה זה כשאדם מכיר בערך תפילתו עם דמעות. כל מי שיכול להוריד דמעות בתפילתו, אין לשער את מעלתן. בספר חסידים מובא, יש אדם שאינו ראוי שיקבל המקום את תפילתו, אלא בעבור תוקף תחנונים ודמעת עיניו. כאשר הוא בוכה תמיד הוא מתחנן, אף על פי שאין בידו זכות ומעשים טובים, מקבל הקדוש ברוך הוא תפילתו ועושה חפצו. בספר מטה משה כתב, יכוון בתפילתו בבכייה ובדמע,
כי גדול המוריד דמעות בתפילה, ששובר כל גזרות רעות. בזוהר הקדוש אמר רבי יהודה, כל הדברים שבעולם תלויים, ובתפילה שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, בכל שכן, מי שמוריד דמעות בתפילתו, שאין לך שער, שאלו הדמעות לא תבוא נבוא. אז כל הדברים תלויים, לא תמיד יורדים אלינו, אבל עם הדמעות והתפילות, אדם יכול להביא אליו את כל צרכיו. כתוב, ותפתח ותראהו את הילד. ותפתח, זוהי השכינה העומדת על ישראל כאם על הבנים. והיא פותחת תמיד בזכותם של ישראל. כיוון שפתחה ותראהו את הילד, ילד שעשועים, שהם ישראל שמתחטאים לפני מלכם תמיד, ומיד שמתחננים לפני הקדוש ברוך הוא, ובוכים לפניו כבן הבוכה לפני אביו, מה כתוב? והנה נער בוכה. כיוון שבכה, הוסרו ממנו כל גזרות קשות שבעולם. מה כתוב? ותחמול עליו, שנתעורר עליו ברחמים, ותחמול עליו. אז זה מסביר איך אנחנו יכולים לזכות. הבכייה מביאה חמלה, ומתקבלים הבקשות ומתבטלות הגזרות. בשם המהריד מבלז, זכר צדיק וברכה, מובא מי שיש לו בנים, ואפילו אדם שהשיג כבר את בניו, לא יניח תפילת 18 אחת יבשה בלא דמעות בתפילה על בנים טובים. דרך אפשר לזכות לבנים טובים בלי זה? אדם מבסוט, בא לו ילדים, זהו. אבל הוא לא ממשיך לבכות שהם יהיו טובים. בתנא דבי אליהו מובא שהיה אב אחד, שהיה משתטח בבית המקדש שני וחמישי בתענית, משתטח על הרצפה, והיו לו 50 צאצאים שכולם צדיקים גמורים. מזה שהיה מתפלל ובוכה, משתטח שני וחמישי בתענית על הילדים. 50. רבנו יונה בספרו שערי העבודה כתב, הדמעה היא כנגד ניסוך המים שהיו מנסחים על גבי המזבח. במקור, בפירוש התפילות והברכות, לרבנו יהודה בן רבי יקר, שכתב כי הדמעה כיום היא כנגד ניסוך המים. וכבר כתב האבן עזרא בשירו, לך אלי תשוקתי, אנסכת דמעי לך. זאת אומרת, הדמעות הן כנגד ניסוך המים. אז ניתן בידינו אמצעי מיוחד של דמעה ובכי, ביכולתו לחולל נפלאות, לבקוע רקיעים, ולהגיע עד כיסא הכבוד. וכך כותב בעניין זה אוצר הידיעות. הגמרא ברכות ל"ב אומרת, שערי דמעה לא ננעלו. גם אם שערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. ומה ביכולתו של אדם לעשות? לבכות בתפילה. וכך הוא פותח את הדרך והיא תתקבל. בעניין זה מוסיף היערות דבש בחלק ראשון דרוש ד', אשרי למי שמתפלל בדמע בלב נשבר ונדכה,
כי לא ישוב ריקם. ועל מה נפתח בגולה? מה יגן בעדנו אם לא בתפילה ובקשה מקירות הלב? אוי לנו על מה שנאמר באיכה ג' מ"ד, סקותה וענן לך מעבור תפילה. מחיצה של ברזל מפרידה בין ישראל לאביהם שבשמיים. סקותה וענן, השם מסכך בענן שלא תעבור התפילה. אותו ענן מבאר היערות דבש, עדים והבל שיש בהם חטא, היוצאים מפי איש ואישה כל יום, ובייחוד שיחה בטלה בבית הכנסת, ומכל שכן בעת תפילה. הכל עולה בעב וענן ומונע מהתפילה לעלות. אז מה ביכולתנו לעשות להסיר המחיצה של הברזל והמסך של הענן? משיב היערות דבש, אם אדם מתפלל אחר כך בכוונה, בבכי ודמעה, מעלה כל תפילות מכמה שנים אשר סביב נקבצו לו, כי נשארו עומדים ברפיון מבלי עלייה. וכעת על ידי תפילה כזו עולים במעלה ביתן. נמצא שבכוח הדמעות והבכיות עם התפילה להסיר המפריעים ולעלותה לרקיעים עליונים עד כיסא הכבוד. חכמים זיכרונם לברכה אמרו מיום שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה, שנאמר גם כי אזעק ואשבע סתם תפילתי. אף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. בעזרת הדמעות והבכי אפשר להשיג עולם ומלואו. בירושלים מתגורר ילד יתום בן 10, בעל כישרון עצום, ידוע כעילוי מופלג עם מוח גאוני. שמו היה בצלאל ז'ולטי. אמו האלמנה השקיעה בו רבות, טיפחה ועודדה אותו לשבת ללמוד בהתמדה גדולה. באותם ימים שררה בירושלים אימה וחרדה ממחלת עיניים קשה מדבקת, שהחולים בה בדרך כלל איבדו את חוש הראייה. אמו התפללה על בריאותו השלמה של בנה, אלא שלא חלפו שבועות והילד חוזר מלימודיו ומבשר שיש לו כאב עיניים חזק. האם לא ידעה את נפשה מרוב בהלה, והחלה להתפלל מעומק הלב שהשם יציל אותו. למחרת חזר הילד עם עיניים נפוחות מאוד. היא רצה אל הרופא ופרס את ידיו בייאוש ואמר הילד נדבק במחלה. חרדה גדולה לפתה את ליבה. הבינה שבנה עומד להתעוור. הבן שעדיו לגדולות, שעתיד להיות גאון הגאונים ועמוד גדול בעם ישראל, עומד לאבד את הראייה. לא חלפו ימים, הילד מודיע לאמא, אני לא רואה. האם הצדקנית הושיבה את הילד בן 10 בעגלת תינוק, ורצה איתו לקבר רחל אמנו. שעתיים היא רצה לשם. כשהגיעה נכנסה פנימה, פרצה בבכי גדול, מתחננת לניסים ולישועת השם. באותה שעה פתח גם הילד את פיו והתפלל על עצמו בדמעות.
וכך אמר, ריבונו של עולם, איני צריך את העיניים שלי לראות את אמי היקרה והחברים או האוכל שאני אוכל. על כל אלו אני מוכן לוותר. רוצה אני רק דבר אחד, לראות את התורה הקדושה שלך וללמוד אותה. אנא תציל אותי ממחלת העיניים הזו. והוא בכה כמו תינוק. האמא העידה כי שובל דמעותיו זרם על מצבת הקבורה של רחל אמנו. לבסוף הוא נרדם. והאמא הובילה אותו לביתם, השכיבה אותו לישון. למחרת בבוקר קם הילד, וראה זה פלא, עיניו לא כאבו, וחזר לראות כרגיל. בתחילה רצתה לקחת אותו לרופא. הילד אמר, אם הקדוש ברוך הוא החזיר לי את הראייה, למה שנלך לרופא? אין לי זמן לזה. רץ לבית המדרש ללמוד תורה. עשרות שנים חי אותו ילד. ושמו יצא לשם ותהילה כגאון רבי בצלאל ז'ולטי, זכר צדיק וברכה. ועם זוג עיניים בריאות. ברבות הימים התפרסם בבהירותו המיוחדת ובעומק סברותיו, ושימש כדיין בבית הדין הגדול בירושלים וכרבה הראשי של העיר. ששיבחו אותו בפני אמו, נהגה לומר, אינכם יודעים כמה דמעות עלו לו לרבי בצלאל כדי שיגיע לאן שהגיע. אב לתאומים, שאחד מהם היה מוכשר ומוצלח וזכה לתשבחות רבות, האח השני לא הצליח ללמוד, לא קלט ולא הבין, נעשה משועמם והסתבך במריבות, בבעיות משמעת והתנהגות. מדי יום הוריו קיבלו תלונה. חלפו חודשים, פתאום הבחין הרבה שהילד השתנה לטובה. התעניין אצל אביו מה הכדור שהוא נותן לו. סיפר האב, אומר לך את האמת, התחלתי להתפלל עליו, מדי יום אני מזכיר אותו בתפילותיי ומוריד עליו דמעות. זה היה הטיפול שעשה אבא. ומאז נפתחו מעל הילד ארובות השמיים והשתנה לטובה. למה אנחנו לא משתמשים בפטנט הנפלא הזה? משום שבתוך תוכנו אנחנו לא מאמינים בכוחה של התפילה. סיפר מורה צדק בבני ברק, שישב ובדק בערב סוכות סטים רבים של 4 המינים, והיה מכריע בין כשר למהודר. בחר כמה שהיו מהודר א' א', לפתע נכנס יהודי רוסי מתקשה בעברית, ביקש לבדוק את הסט שלו. הצצתי לעבר האתרוג והתפעלתי. מעולם לא ראיתי אתרוג מיוחד במינו כזה. שאלתי אותו מניין השיג. תשובתו הייתה השם עזר. התבוננתי בהדסים והתפעלתי, מיוחדים במינם, לא לאו נדיר. לא יכולתי לעצור את ההתפעלות וביקשתי להבין איך הוא השיג סט מושלם כל כך. והוא אמר, התפללתי לשם. אמרתי לו שאני לא יודע לבדוק בעצמי סט, ושיזמן לי. אמר המורה צדק, עכשיו הבנתי מה ההבדל בינינו לבינו. אנחנו עומדים שעות מחפשים הידור כזה או אחר,
אך באמת שום דבר אינו בידינו. האופן היחיד שעל ידו אפשר לזכות בקלות, זה על ידי תפילה לשם. לכן בט"ו באב מתפללים על אתרוג, שנזכה להשיגו מהודר כראוי. הכל הולך עם תפילות. מי שחושב שהוא יודע להסתדר והבטיחו לו ואמר שיסדר לו וזה וזה וזה, סמוך על סמוך, ובסוף זה סומך נופלים. כוח תפילה אמיתית מעומק הלב משנה את הטבע, פשוטו כמשמעו, וגם בוקעת רקיעים בעולם מעלה מעלה. גם כאשר המתפלל לא ראוי, אבל אם הוא בוכה, מזכה אותו במה שרוצה. בספר משה היה רועה על רבי משה פרדו, זכר צדיק לברכה. אחד הכללים שהיו שגורים על פיו, כשנתקל בקשיים כלשהם, או שסופר לו על בעיות שונות, הוא היה אומר, מי שבוכה זוכה. מי שבוכה לאביו שבשמיים, זוכה שיענו לו לא על פי הטבע. וסיפר דוגמאות שקרו איתו. נכנסה לחדרו כלה חסרת אמצעים, וביקשה את עזרת קופת עזר הנישואין על מנת לרכוש מתנות לחתנה. באותה שעה בדיוק הייתה קופה ריקה. בלית ברירה שהיא פניה ריקה, ויעץ לה לגשת אליו למחרת. התמלאו עיניה של הכלה בדמעות, ורבי משה הזדעזע לראות זאת. אמר לה, שבי ביתי, בואי ונאמר פרק תהילים ביחד. הושיט לה ספר תהילים, פתח את שלו, והחלו להגיד פסוק אחר פסוק. עוד לא סיימו את המזמור, צלצל הטלפון. הרב פרדו, ברשותי סכום כסף עבור הכנסת כלה, להיכן אוכל להעבירו? הרב המשתומם שמע מפיו את גובה הסכום שהתאים בדיוק לבקשת הכלה. רואת ביתי, אמר לכלה נדהמת, עלינו להתפלל לשם כמו תינוק, כשהוא רוצה דבר מה הוא בוכה ובוכה עד שהוא משיג זאת, הוא לא מפסיק לבכות עד שהוא מקבל. ככה גם אנחנו צריכים להיות. כוח הדמעות עצום. אמרו חכמים בברכות ל"ב, שאף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. שנאמר, שמעה תפילתי אדוני ושבעתי האזינה, אל דמעתי אל תחרש. מה הסיבה שגדול כוחן של דמעות? מבואר שהפתח שנכנסים בעדו התפילות הנאמרות בדמעות, הוא לא נפתח על ידי מלאך או ממונה, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו פותח אותו. משל למה הדבר דומה? דלתות בית נעולות, אי אפשר להיכנס או להוציא דבר מלבד מים. רק מים יכולים לעבור תחת הדלת ולחדור פנימה. ככה הם הדמעות של התפילה. שום מסך אינו עוצר את התפילה הנאמרת בדמעות. שאלו את החפץ חיים, זכר צדיק ברכה, מה הזכות המיוחדת שהייתה לאמו, שזכתה בבן צדיק וקדוש כמוהו? במקום להשיב, פתח להם את ספר התהילים שהתפללה מתוכו, הראה את הדפים הבלויים שבו,
מרוב הדמעות שהגירה מעיניה כדי שבנה יצא תלמיד חכם. רבי חיים חייקין, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת אקסלבן בצרפת, ומתלמידי החפץ חיים, סיפר שבאחד הימים הגיע יהודי מתושבי רדין לבית החפץ חיים, שיעתיר בתפילה עבור דבר שהוא זקוק לישועה. שאל אותו החפץ חיים, אתה עצמך כבר התפללת על העניין? אמר לו, כן, כבר התפללתי. תביא לי מהבית את הספר תהילים שהתפללת. יצא והביא. נתן לחפץ חיים דפדף, אמר לו, כך מתפללים? אני אראה לך תהילים שמתפללים בו. ניגש למדף, למרות זקנותו, עלה על גבי כיסא, הוריד ספר תהילים ישן, פתח אותו בזהירות, והצביע על הדפים הצהובים מיושן, ועל כתמי דמעות מפוזרות בו לרוב. אמר לו, זה ספר התהילים שהתפללה אמי עליה השלום. עד עכשיו רואים את הדמעות. זה נקרא להתפלל. יש אנשים מתרוצצים אצל רבנים, אדמו"רים, לבקש ברכות שהבנים יגדלו בתורה. בוודאי שזה טוב לקבל ברכה מצדיקים. אך יש לדעת שאין לשכוח את העיקר. כשאדם מתחזק בעבודת השם יתברך ומתפלל מקירות ליבו, זו הברכה הגדולה ביותר עבורו. יהודי שקובע עתים לתורה, מספר שהייתה לו בת, למדה בבית ספר חרדי, ולא נמצא לה שידוך. הלכה והתבגרה, ואין מוצא. באחד הימים למדו בשיעור הגמרא על כוחן של דמעות. באותו לילה בית הכנסת התרוקן מאדם. ניגש לגבאי, ביקש את מפתחות בית הכנסת. סגר את עצמו במקום, פתח שערי ההיכל, והחל לבכות בדמעות שליש. ריבונו של עולם, משתדל אני להתנהג עמך בתמימות. הרב שני אמר שצריך לחנך את הילדים במקום חרדי. כך עשיתי. שלחתי את כולם לחינוך חרדי. בבקשה, זמן לביתי בן זוג מתאים לה. אחרי שבכה ובכה ובכה בדמעות שליש, חזר לביתו. בעודו מטפס במדרגות, שמע צלצול בטלפון. מיהר להיכנס ולענות. והנה שטחן מציע שידוך עבור ביתו. 3 שבועות לאחר מכן הייתה כבר מאורסת. זה כוח התפילה של יהודי, לפעול בשמיים ולבטל אפילו גזרות רעות שנגזרו, בתנאי שהוא מתפלל מקירות ליבו ובדמעות. סיפרו לרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, שנכדו חולה אנוש. מה קרה? מזה זמן הוא חש לא בטוב, ולא רצו לצער אותו. קצרה ידו של הרופא, והובהל לבית החולים. עדיין לא רצו לצער אותו. ניסו כל מיני טיפולים, והמצב מחמיר. הודיעו שהמצב עכשיו חמור, ואין ברירה, חייבים לספר לרב משה פיינשטיין. הצטער מאוד. מדוע לא סיפרו קודם? והוסיף, הגמרא בשבת ל"ב אומרת, לעולם יבקש אדם רחמים שלא יחלה. משום שאם יחלה, אומרים לו הווה זכות ויפטר. ויש לדעת שהדברים אמורים גם על כל שלב במחלה.
טוב, מיהר ליטול ספר תהילים, עמד ליד החלון, שפך נפשו בעתירות, והדמעות זולגות במורד לחייו. הטלפון צלצל, והוא נושא עיניו בשאלה. מטלפנים מבית החולים, השיבו בשלילה. המשיך באמירת התהילים. שוב צלצל לטלפון, ושוב התעניין. האם צלצלו מבית חולים? השיבו בשלילה. המשיך באמירת תהילים. כך חזר הדבר כמה פעמים, עד שהרבנית קראה, מודיעים מבית החולים שהוא קיבל תרופה חדשה ומגיב עליה יפה, ברוך השם. הודו לאדוני כי טוב. סגר את הספר, כשעגלי זיעה ניגרים על מצחו ולחייו שטופות דמעות. סירך דרכו למיטתו ונרדם באפיסת כוחות. זה תפילה. אומר הזוהר הקדוש, פרשת שמות, מן דצה לי וצעיק, ובכי עד דלא יכיל למרחש בשפתה, היי אצלותה שלמתה היא בליבה, ולעולם לא הדרה רקניה. אומר הזוהר הקדוש, מי שמתפלל וצועק ובוכה, עד שאינו יכול לנענע בשפתיו, אותה תפילה שלמה היא בלב, ולעולם אינה חוזרת ריקם. אמר רבי יהודה, גדולה צעקה שקורעת גזר דינו של אדם מכל ימיו, את כל הגזרות. מעשה באברך יקר, שנים אחר חתונתו לא נפקד. פעם נשבר ליבו בקרבו, בביקור אצל גדול בישראל, התברר מתוך השיחה איתו, שהוא כבר התרגל למצב. הדברים שברו את הלב, ומתוך שברון לב, הלך משם ונסע לחברון עיר הקודש. בכל עוז התפלל ובכה. צעק בלי הפסק והפציר מאוד, עד שלב הנוכחים באותו מעמד נמס. דמעותיו ניגרו ארצה, בקעו רקיעים למעלה. בתוך 10 חודשים נולד להם בן למזל טוב. זה שכתוב בזוהר הקדוש פרשת ויחי, שהקדוש ברוך הוא, כל ברנש דאושית דמעין סגיעין כמי, אף על גב דתגזר עליו עונשה, יתקרע, ולא יכילו עונשה לשלטאה בה. כל אדם ששופך דמעות הרבה לפני הקדוש ברוך הוא, אף על גב שנגזר עליו עונש, ייקרע, ולא יכול אותו העונש לשלוט בו. אז ביום שני בשעה 9 קבעו ערב צעקה. ידוע לכם? אז אתם כבר יודעים עכשיו איך לצעוק. צריך שזה יהיה בדמעות של איש, ולהרטיב את הסידורים ואת התהילים, ואם באמת הצעקות האלה יבקעו את השמיים, כל עם ישראל ירוויח. אפילו שהמעטים צועקים ולא כלל הרבים, יש כוח אפילו ביד יחיד לבטל גזרות מעם שלם. אז מצווה להשתתף ולעורר אחד את השני על הדבר. המצב לא קל, בינתיים נדחה כל ההתקפות. נדחה, השם מחכה עוד קצת, נו תצעקו, אני מחכה, תצעקו. ובעזרת השם, תבוא חרבם בליבם, כך אמרתי, ורואים. עם החות'ים זה כבר התחיל.
אמרנו בנמל חודדה הם כבר שוחים נגד הכיוון ומתפוצצים גם. יפה. ובאיראן יש כמה בלגנים שלא ידוע מי עשה. וגם בסוריה יש שם פיצוצים בנמל התעופה. ויש עוד כל מיני דברים שצריכים להתרחש. אז אם אנחנו נתפלל ונצעק כמו שצריך, בעל הרחמים מחכה לזה. סומכים עליי או סומכים על צה"ל? על מי אתם סומכים? צה"ל לא עשה כלום בגשמים שירדו בחודדה. זה הקדוש ברוך הוא עשה. אין לו בעיה לעשות מה שהוא רוצה. אבל צריך לשכנע אותו שאנחנו ראויים ומאמינים בו. אם אנחנו מאמינים בו, זה מה שהוא רוצה. אז המשך יבוא. תודה על ההקשבה.